פז, בן 32, נשוי פלוס 2, זה אחי הגדול, ויש גם את נריה הקטן. גר בירושלים היום, עובד כמנהל שיווק של מוסד אקדמי דתי, המרכז האקדמי לב. ברוך השם, למדתי תואר ראשון, במסגרת התואר למדתי בספיר, במכללת ספיר, במסגרת הזמן הלימודים שם, גרתי בשדרות. ובמהלך התקופה הזאת הכרתי את הפרויקט של לגעת באורך יהודית, של נפש יהודית, ודרך הפרויקט שם הכרתי את הרב נחום. בעצם בשנה השנייה שלי בלימודים. הרקע שלי בא משפחה דתית לאומית, אבל במהלך הלימודים לא הייתי דתי, הייתי 4 שנים דתל"ש. במסגרת הפרויקט בעצם התקרבתי דרך הפרויקט, והפרויקט בעצם החזיר אותי לשורשים, אבל במקום הרבה יותר עמוק, מקום יותר ערכי, יותר רוחני. ובעקבות זה בעצם חזרתי חזרה להיות דתי, והתקרבתי לתורה, וברוך השם היום הקמנו בית דתי על יסוד התורה, וברוך השם יכול להגיד בלב שלם